חבר'ה קצת אמונה, בוודאי שיגיע היום. אנחנו כמו משפחה, וביחד נמשיך עוד לחלום. איתכם בלב עם כולם, כשקשה פה קשה שם. לא ניתן לאף בן אדם לפתוח את הפה לחינם. יש לו משיכה כמו כספומט למוזיקת הראפ והרסטוטמן. הבחור עם האופי של הבסטות קם, מודיע לכל חי בסרט שנכנס פה קאט. החלום שלו מפעם לא נמאס לו כאן, חלום ישן כמו לעשות ללס לו בת. הוא מדבר הרבה וכנראה לאס פוגעת, עושה תמונה לא לפרופיל ולא לפספורט גם. הציון שלו הוא 100 וזה הסופי, משחק את המשחק בלי פרס אופיר. אל תבאס תיקח את כולם כמו קרקס חפיף, לא הלך לו שום קלף אבל הוא אס אחי. רואים פה גיהנום גדול מכל זווית, well באנגלית בעוד גדולה זווית, זאת האות אל. הוא לא פקטור בתקשורת של קופים, אבל הוא ענק כמו מס במשכורת של רופאים. חבר'ה קצת אמונה, בוודאי שיגיע היום. אנחנו כמו משפחה, וביחד נמשיך עוד לחלום. איתכם בלב עם כולם, כשקשה פה קשה שם. לא ניתן לאף בן אדם לפתוח את הפה לחינם. העולם הזה הוא כביש, כולנו אספלט, כי אם חנית לא נכון שלם את הכנס אחי. גם אם לא נשאר לי כסף שנכנס לכיס, תבין הרב שלי זה צהל רק בלי כסתחים. לכל אחד כאן יש מחיר שמשנה את התמונה, כל עוד רק תכניס את השקל וצובב במכונה. אם אתה נשאר מתון אז התגובה שלי מתונה, לא צריך להיות דתי כדי שתהיה בי אמונה. זה לא נתפס בכלל, אל תדבר נמוך אחרת אתה טס מכאן. תשמור את כל הציפיות צמוד אל הסמיכה, אל תשדר להם שיש לך טיפת שמחה. סליחה, תראה להם שיש בך עוד אש. אם אתה צריך לקחת אז תיקח בלי לבקש, תשתמש בכוח שנתנו לך כדי לרגש, ואם הם דורכים עליך תתפוצץ כמו מוקש. חבר'ה קצת אמונה, בוודאי שיגיע היום. אנחנו כמו משפחה, וביחד נמשיך עוד לחלום. איתכם בלב עם כולם, כשקשה פה קשה שם. לא ניתן לאף בן אדם לפתוח את הפה לחינם. אם לא תתאפס אני אתהפך לי למג'נון בויה, אם תתפוצץ אתה כולה חדשקון בויה. אני לא מתון כי לא נולדתי תחון אחויה, זה לא בא מחום אתה בבבבבבון פויה. מתבלבלים בין חולשה למצפון די, נשמה סופה כאן בטבון אבל הגוף חי. בשומר את המחסנית ליום גשום על המותניים, פה שלי זה לא חוזה לכן הוא לא חתום עדיין. הם טבעי מזמן לא משדר כאן את הבייס, זה מוזר כמו לחשוב שיש חייזר במייספייס. כל הרשתות פתחו את הקייס, אני לא סופר את הפייקס. ראפרים מול המראה לפתע לא רואים את הפייס. זה מעניין את הסבתא של טרזן, תורה שבעל פה בסוף תשלח אותך לרמב"ם. באתי מקפקס בקו אזרבייג'אן קלוד ואן דאם, 9 מילימטר מילימטר פעם. חבר'ה קצת אמונה, בוודאי שיגיע היום. אנחנו כמו משפחה, וביחד נמשיך עוד לחלום. איתכם בלב עם כולם, כשקשה פה קשה שם. לא ניתן לאף בן אדם לפתוח את הפה לחינם.